נמצאים ממש בשבוע שאנחנו עוברים מהשירה, ובעצם תקיעו לכם את השירה בעצם לקבלת התורה. וכדי לדייק, אנחנו רואים בעצם לא מקבלים תורה, בעצם אנחנו רק שומעים, בעצם אנחנו רואים את הקולות, ומאוחר יותר יש ניסיון להוריד לנו את הלוחות שכתובים מזה וזה, וכמובן יש את השברון הלוחות. ויש, כמו שאמרתי בשבוע שעבר, יש ממש שני חלקים שנמצאים יחד. החלקים של בני ישראל המקוריים, ויחד איתם, ערב רב, עלה עימם, שהם מצטרפים עלינו ואנחנו מקבלים אחריות על זה שהם נמצאים יחד איתנו. אז מצד אחד, מי שמושך, והנושאים זה דבר בני ישראל וישאו, זה הנושאים, ויש את אלה שרואים את מה שרואים, עם ישראל רואים את היד החזקה, את מצרים, את השפת הים, אבל ויראו העם. העם נמצאים תמיד במצב של פחד, הם לא מתמלאים, ואז ישיר משה ובני ישראל והעם, ובני ישראל בלי העם, הם לא שרים. אותו כנ"ל ביחס למעמד הר סיני, ויחרת כל העם. יש כאלה שצריך בעצם לכפות עליהם, ומתייצבים בתכלית ההר, והיה העם וינו ויעמדו מרחוק. ויש את אלה שאנחנו רואים שמיד מצווים אותם, אתם ראיתם אשר דיברתי עמכם, כלומר הקדוש ברוך הוא בסוף הפרשה של מעמד הר סיני, ואז אומר מזבח האדמה תעשה לי, וזבחת עליו וכולי. ושלוש פעמים מופיע העניין של המזבח שם, פרשה מאוד קטנה, אבל היא אל בני ישראל. כלומר הפנייה היא שדבר אל בני ישראל, אתם ראיתם שדיברתי עמכם בהר, יש לא איתכם, עמכם, יש כאן איזושהי אינטימיות שאומרת לעם ישראל המקורי, אתם צריכים לגלות את הקדוש ברוך הוא ואת התורה דרך המזבח, דרך האכילה, דרך האדמה, מזבח האדמה. יש כאלה שלא מצליחים להבין איך אפשר לגלות את הקדוש ברוך הוא במקום. והקדוש ברוך הוא נקרא המקום. וקשה להם לתפוס את זה, שכשמגיעים למקום מסוים, אתה זוכה פשוט לקדושה. הם לא מצליחים להבין איך זה קורה. אבל זה מה שכתוב. אז מי שמרגיש את זה, הוא פשוט זוכה להיות מבני ישראל המקוריים, שהם מבינים שכל היישום של התורה הוא בלבנות הקדוש ברוך הוא זה אלי ואבנה לבית מדשה, כלומר לבנות בית פיזי, להגיע למקום שהוא בער נחלתך, תביאים אותי איתנו בער נחלתך, שזה לא נשאר באוויר, אלא פשוט מורידים את זה לכיוון האדמה, לכיוון ארץ ישראל, לכיוון הפנים נמצאות, כמו שרש"י אומר, טוב יום בחצריך מאלף בחרתי, הסתובבת אליי מדור בעל הרשע. אומר רש"י, טוב יום בחצריך מאלף שנים במקום אחר. להיות נוכח יום אחד במקומו של הקדוש ברוך הוא, איקוולנטי, מבחינת שלמות הזיכוך, הנשמה, מה שזה פועל על האדם, אומר רש"י כמובן, רש"י מפרש לנו מה דוד התכוון לומר, בחרתי מאלף, הוא אומר מאלף שנים, לא יום מול אלף ימים. הוא אומר, אם יש לי אפשרות לחיות היום, ורש"י מוסיף את המילים, וימות למחר. זה רש"י, זה לשונו של רש"י. טוב יום בחצריך, הוא אומר יום אחד כאן וימות למחר, יותר טוב מאלף שנים במקום אחר. ואנשים לא מבינים, וקשה לתפוס את זה בכלל. שהמקום והמזבח אדמה, כמה הוא פועל, כמה הוא מזכר, כמה הוא מצרף. אני אומר, אני חייב לציין שקשה לי לראות על כל התיבות שנמצאים בכותל את הציור, אפשר להגיד, האילוסטרציה של בית המקדש, וכתוב מעליו, מעולם לא זזה שכינה מכותל המערבי. כי זה לא כתוב. כתוב מעולם לא זזה שכינה מכותל מערבי של בית המקדש. אני אומר שגדלנו כולנו על משפט שלא כתוב בשום מדרש, אלא הוא מתאים כנרטיב להגיד ליהודים, תישארו שאתם תישארו כאן. פה לא זזה שכינה מכותל המערבי. לא כתוב מכותל המערבי, כי אנחנו, הצירוף הזה, כותל המערבי, הוא מאוד מוכר לכולנו. אבל במדרש כתוב כותל מערבי של משהו אחר, של בית המקדש, ולכול לעלמא, הכותל המערבי, שאנחנו קוראים לו הכותל המערבי היום, הוא לא של בית המקדש, הוא של הר הבית, וגם של הרחבת הר הבית.
אז אנחנו צריכים לזכור שקדוש ברוך הוא, שם ציוות הברכה, חיים עד העולם, איפה שקדוש ברוך הוא אומר, זאת מנוחתי, הדעת פה יושב כי הביטיה, קדוש ברוך הוא אומר ששם מנוחתו, אנחנו לא יכולים להתווכח איתו. אי אפשר להמציא נקודה אחרת שמתאימה לנו, נוחה לנו מבחינה פוליטית. אנחנו לא יכולים לנוח, כמו שדוד, הוא לא נח, עד אמצא מקום לשם משכנות לאוויר יעקב, עד הנה שמנוע באפרת, אמצא בה בזדייר, הפנים שלו מונחות לאחר המקום, המקום שקדוש ברוך הוא יחליט שזהו מקומו. ואז השם, שנזכה בהתחזקות של המקום, מישהו אמר לי שהחיילים אומרים, המקום ינחם אתכם. אז אומרים, אותם חיילים שנפלו על חלקי ארץ ישראל, המקום ינחם אתכם, המקום איפה שהם ילחמו עליו, שהם זוכים בעצם לרש אותו, או למסור את נפשו עליו, זה מה שינחם אתכם. זה המקום, תלתם משמע. יש את המקום, את החלל, מה שאנחנו רגעים להגיד, המקום שהנחתם כאן, הוא מנחם, אבל יש גם את המקום הפיזי, שהוא זה שינחם, כי מסרתם נפשכם על ארץ ישראל. שנזכה, לרד השם, כולנו, לזכות לקדושת המקום, ולהכרה שהגילוי מתגלה באדמה דווקא. אמן.